סגן אלוף במילואים אלון אביתר, מומחה לזירה הפלסטינאית. שלום לך, מר אביתר. רק חברים, בצד הטכני, לדאוג שאני אשמע אותו, כרגע אני לא שומע אותו. אלון? שלום. שלום, שלום. אז תראה, סיימנו כעת עם סגן הרמטכ"ל, האלוף יאיר נווה. אומר לנו אלוף נווה, דעו לכם, זה לא רק עזה. זה האויב שעומד מולנו, גם ביהודה ושומרון. אם חלילה יצליחו ביהודה ושומרון, חלילה, לחזור על אותה פרצה, על אותה תקלה, המראות יראו בדיוק אותו דבר, חס ושלום. ולמעשה אומר לנו רק הכרעה. שום דבר אחר פחות מהכרעה. מה יש לך לומר בעניין? טוב, זו אמירה מאוד מורכבת כמובן, שקשה בכמה דקות לפרק אותה לגורמים, אבל אני חושב שלישראל אומנם אין ברירה, והיא חייבת, הייתי אומר, לפעול למימוש הדירקטיבה של ממשלת ישראל ברצועת עזה, קרי השמדת כל היכולת השלטונית והצבאית של החמאס. אני אגב חושב שהחיים מלמדים שהגדרות שהן מרחיקות לכת לעתים הן מתמודדות עם מציאות קצת יותר סבוכה ומסתיימות קצת לפני, אבל מעבר לכך, וצריך לזכור, אפרופו שאלתך, שהחמאס איננה אך ורק תנועה או ארגון או צבא טרור שמתחיל בנקודה אחת ומסתיים בנקודה שנייה. החמאס היא תנועה עממית, רחבה, פוליטית, דתית, חברתית, סוציאלית וכלכלית בתוך השטחים, וצריך להבין שההתמודדות איתה אך ורק במישור הצבאי היא רק חלק, אמנם משמעותי מאוד, אבל רק חלק מכל הבעיה כולה. אז מה שאתה אומר בעצם, אלון, שנייה אחת, מה שאתה אומר בעצם, אתה אומר, תראה, נגיד שהשתלטנו על עזה, ונגיד אפילו שהושמדו 20,000 מחבלי חמאס, אבל עדיין יש לך פה תנועה, כלומר, דרך של טרור, של רוע, של מוות, אבל דרך, אז יחנכו את הילדים ויקומו, יצמיחו חמאסניקים חדשים. אבל האמירה, אמרתי נכון? אני אומר, בוודאי שאתה לא מצליח, תראה, אתה נלחם בתחתית החבית, אבל התחתית כל הזמן נופלת למטה, זאת אומרת, יש איזשהו רף מסוים שאתה מבין שהוא בספרות אחרות. כן, אז בעצם, אבל אלון, כן, רק רוצה להשלים את השאלה. שניסית בשאלתך, רגע, אני אשלים את השאלה, מילה אחת, רגע, אני אשלים את השאלה וניתן לך את הבמה. בעצם המשמעות היא אבל, שאתה לא יכול להשמיד את מחבלי החמאס וללכת. כי יצמחו שם מחדש. ארגון חמאס יצמח מחדש, ייקח לו עוד 5 שנים, 10 שנים, הוא יחזור. הדרך היחידה למעשה לחסל את החמאס, היא להגיע למצב של שליטה בעזה. כמובן צריך לבנות את זה, משק כספים סגור, כל מיני רעיונות, אני לא אכנס עכשיו, איך בונים את זה בלי שזה יהיה נטל על מדינת ישראל, אבל למעשה בלי לשלוט בעזה, יצמח לך חמאס שוב ושוב. תראה, יש מודלים שמנסים כאן לשאוב מהם רעיונות בנוגע לכיצד מחסלים או משמידים או מנצחים ארגון טרור. אז לוקחים מדאעש בסוריה ובעיראק ואומרים, הנה תראו מה האמריקאים ושאר הקואליציה המערבית עשו לדאעש, והיום אין דאעש לכאורה. הנסיבות שונות לחלוטין, וההתמודדות הישראלית עם רצועת עזה שיש בה 2 מיליון איש, הם לא נעלמים למרות חלומות כאלה ואחרים, ואף אחד רציני, אני לא מדבר על כל מיני אמירות חסרות תכלית, אבל אף אחד לא מתכוון להשמיד את 2 מיליון איש שנמצאים דקה מאיתנו. ברור לגמרי. ולכן אני רוצה להיות ריאלי נוכח המציאות. אני לא רוצה לדבר על wishful thinking ולא על כל מיני חלומות משיחיים, זה לא התחום שלי. אני רוצה לדבר מעשית. ומבחינה מעשית, גם לאחר, כל אחד יכול לדמיין איך נראית מלחמה בתוך עזה, אבל גם לאחר, נניח, הרגת את החמאסניק האחרון, ופגעת במשגר הרקטות האחרון, באופן מטאפורי, תיאורטית, הרי זה לא מה שיהיה, זה ברור לנו, אנחנו מדברים רק על עיסוק בליבה החמאסית, מבחינתנו, השליטה בעזה יכולה להגיע למצב של דרום לבנון בריבוע, אתה למעשה נמצא בתוך מרחב של אוכלוסייה עוינת, אתה לא רוצה לטפל בהיבטים האזרחיים, זה יקריס את מדינת ישראל במלוא המובן,
ולמעשה המשימה הצבאית שלך יכולה להיות מלחמת התשה בלתי נגמרת. אז בוא נעצור רגע באמירה הזאת, שנייה. בוא נעצור באמירה הזאת, אמרת אמירה מאוד חשובה, שהיא נשענת על ידי הרבה מאוד אנשים, אסטרטגיים, אנשי צבא וכו'. אני רוצה להציג לך טיעון אסטרטגי, אל תתבלבל. טיעון אסטרטגי שרואה את התמונה האחרת, ואני אסביר. קודם כל, אני כן רוצה לשלוט בעזה, אני כן רוצה לפתור את הבעיות האזרחיות שלה, אני אעשה את זה במשק כספים סגור שיכריח אותם להתחיל להפוך להיות יצרניים, אפילו עם הגדר, אני משאיר בשלב ראשון את הגדר, אני מחסל את ההסתה, אני בונה שם מערכת חינוך נורמלית שמחנכת להיות אדם שבונה ויוצר ועושה וכן הלאה. ופה אני רוצה לאמת אותך עם אמירה, שים לב, מעולם ישראל לא כבשה עד הסוף, לא את יהודה ושומרון ולא את עזה. חצי הריון, חצי כיבוש גורם למחבלים להתעודד ולעלות ולצרוח עד שקמה המפלצת הזאת. אנחנו מדברים על כיבוש מוחלט שמעולם לא קרה. כיבוש מוחלט פירושו שמדינת ישראל כובשת את עזה ובשלבים מתחילה לנקות אותה, לבנות אותה, והיא לוקחת אותה בשליטה מוחלטת מלאה. ומי שמתנגד לשלטון, אף. זה הכיוון. אני מדבר איתך על תוכנית אסטרטגית כתובה, אני רק חייב להיות ישר איתך, זו תוכנית אסטרטגית כתובה שכתבתי כבר לפני 7-8 שנים, והיא בנויה על רעיונות, על עבודה מקצועית, על בירור וליבון מול אנשי אסטרטגיה, גם ביטחונית. כלומר, אני יודע שלא כולם מסכימים, או הרבה לא מסכימים, אבל האפשרות הזאת היא בהחלט קיימת ברמה האסטרטגית. כלומר, שמדינת ישראל לא תעשה חצי כיבוש, אלא כיבוש שלם של עזה, עד הסוף. אל תיקח את התשובה שלי באופן אישי, אבל בעיניי כל מה שאמרת זה מדע בדיוני. ואפשר על כל טיעון להציג טיעונים הפוכים כמובן. הבמה שלך, בבקשה. ואני אומר רק את תמציתם. אתה פותח פה דיון רחב לגבי הציונות בכללה, ומה המטרה של מדינת ישראל, ומי צריך להיות אזרח ישראלי. אז אני חושב שלנסות, ואני אומר את זה רק בתמצית, כשאני מנתח, אני לא פרשן פוליטי ישראלי, ואני לא חושב תפקידנו כאן זה כרגע לפתוח בדיבייט פוליטי, לא זה העניין. אני רוצה להסתכל נוכח המציאות. וכשאני רוצה להסתכל רק על המציאות ואותה לנתח, כולל לנסות, ולמרות שזה נשמע יומרני, המציאות העתידית, אבל ההווה הוא הבסיס וגם ההיסטוריה של כל מי שרוצה לנסות ולהוביל כיוונים אסטרטגיים, אז ההווה והמציאות מעידים להבנתי לכך, על כך שכל כיבוש, במלוא מובן המילה כמו שאתה אמרת, זה מתכון מהיר לקריסת מדינת ישראל. בלי קשר להיבטים הפוליטיים ולהיבטים דתיים בוודאי שלא. אני מדבר רק על נוכח התמודדות עם אתגרים שלהבנתי הם בלתי אפשריים. אם אתה כובש לצורך העניין, זה לא בסיפוח, זה כיבוש, זה להפוך אותם, מה שאתה אומר כרגע או מה שאמרת כרגע ברעיונות הללו, זה שאת ערביי או הפלסטינים של רצועת עזה ויהודה ושומרון, סך הכל סדר גודל של, אפשר להתווכח על מספרים, בין 4 ל-5 מיליון איש, אוקיי? כולל מזרח ירושלים, קרוב ל5 מיליון איש, כי אנחנו אומרים היום 5, עוד 10 שנים זה כבר 10, אתה רוצה להפוך אותם תגיד אתה, מנתינים עד אזרחים, עד תושבים, you name it בהגדרה שלהם, האזרחית והלאומית. אם אתה רוצה לשמוע, אני מוכן ב2-3 שלבים, להציג לך, יש פה 3 כותרות. אני רק אומר שאתה רוצה להפוך אותם, לא לאזרחי ישראל. להפוך אותם, תקרא לזה איזה הגדרה שאתה רוצה, אני לא מדבר על תעודת הזהות כרגע, מה כתוב בתעודת הזהות, אני מדבר על העובדה שאתה הופך אותם לכפופים אליך. עכשיו, אם אתה חושב, או רק מי שכתב, אציין לא אתה. שרוב האוכלוסייה הערבית מתחננת שזה מה שיקרה. זה הנחה שטעונה אישור, אני כופר בה. אוקיי. זה דבר שניתן לבדוק, ברגע שיש שלטון שילך על זה, ניתן לבדוק את זה. אתה חוזר חזרה לשורשי הסכסוך. ואני טוען שהסכסוך הוא טריטוריאלי ולאומי ודתי ותרבותי וכלכלי ואנתרופולוגי ועוד כמה מושגים. נכון. אתה כרגע מחקת ברעיונות הללו של מי שכתב, שזכותו לכתוב, מחקת את כל שורשי הסכסוך באבחת מסמך, ואני חושב
זה בלתי ישים, פשוט בלתי ישים. אתה מבין אני בנושא האסלאמי, אני מבין שזה חלק מהמומחיות שלך להבין בנושא האסלאמי. אני משתדל. כן, לא מומחה כמו קידר או זה, אבל די, אני מבין קצת בתחום. האם נכון שאצל המוסלמים, ברגע שיש מישהו שיושב והוא בעל כוח, ולך אין אפשרות למרוד בו, אתה גם לא מצווה למרוד בו? תראה, גם אצל המוסלמים כתוב שאתה לא פוגע באזרחים חפים מפשע. זה האבסורד הכי גדול שיש בכל הסיפור הזה. וגם אצל המוסלמים כתוב שהיהודים יחזרו לארץ ישראל, גם זה בקוראן עצמו. גם זה, ואני מכיר, וגם אצל המוסלמים המילה ירושלים לא כתובה, אבל מה לעשות, הר הבית או כל מרחב מסגד אל-אקצא הוא הנפץ הכי גדול במזרח התיכון, אז מה? אז לחזור חזרה, מה כתוב במקורות? אני חושב שזה... לא מקורות, אני לא מדבר מקורות. אתה כל הזמן חוזר לשם. אני מדבר איתך על מציאות שטח. לא, אתה החזרת אותי. לא, אני מדבר איתך על מציאות שטח. מציאות שטח היא שמדינת ישראל למעשה לא כבשה מעולם עדיין את יהודה ושומרון ועזה. זה הכוונה, זה חצי הריון, זה חצי כיבוש. מעולם לא הושלט שלטון עד הסוף. אז יש בחירות דמוקרטיות בישראל, כמו שאומרים, ברוך השם, אז יצביע ויחליט האם הוא רוצה לכבוש את האזורים הללו או לא. אני לא חושב התחלנו בסיפור הצבאי, והלכת כרגע למחוזות... בוא נחזור, בבקשה, כן. בוא ניקח את זה, אלון, בוא ניקח את זה באמת, בוא ניקח את זה חזרה למקום הצבאי. ממשלת ישראל עכשיו עומדת מול המערכה בעזה, שלך תדע לאן היא עוד יכולה להתפתח, לעוד מקומות נוספים, ולא רק בצפון, אלא ברחבי העולם. כשאנחנו עומדים עכשיו מול עזה, ואתה עכשיו מגיע לקבינט או למטבחון, ואתה יכול לייעץ להם, מה עושים, איך עושים כדי למוטט את החמאס? מה העצה שלך? מה הייעוץ שאתה נותן? אני אומר לך כך, וננסה להיות פרקטיים. כן, עכשיו בוא נעבור לצד הפרקטי לגמרי, לא חלומות לעתיד. כן, בבקשה. בהזדמנות נדבר על חלומות. אני חושב שמדינת ישראל באמצעות כרגע הצבא, או כוחות הביטחון נקרא לזה כך, מתמודדת עם מספר משימות מרכזיות. אחת, הדחופה והמהירה, כי היא זו שמאפשרת גם את הפעילות הקרקעית, זה לנקות באופן הרמטי, 100%, עם אינדיקציות אמפיריות, את כל שטח הנגב המערבי, מכל אחרון מחבלי החמאס נקודה. כלומר, שצה"ל מחר לא יתעסק עם חוליות בקיבוץ הזה או בסדרות וכן הלאה, כי אחרת אתה לא מצליח לצאת למתקפה קרקעית. זה אחד. שתיים. זאת אומרת, צריך פה חותמת של כוחות הביטחון, מדינת ישראל חזרה לשלוט בכל המקומות, נכון? וזה תנאי מחייב, זה אחד, כדי להבין איפה הכוחות צריכים להיות מועסקים. הדבר השני הוא, בהנחה שאני לא יודע מתי צה"ל להיכנס לפעילות קרקעית בתוך רצועת עזה, אני חושב שמחויבת המציאות כמו בכל פעילות צבאית, לנסות ולא לעמעם את המטרות הסופיות, אלא להגדיר אותן בצורה יותר ברורה ומדורגת. אני מניח שזה נעשה ואני מקווה בשולחנות הראויים, לא להשאיר את המשימות עמומות, כי המשימה עמומה, חיסול היכולות, זה הגדרה כוללת מדי. הדבר השני הוא צריך לקחת בחשבון, שהפעילות הצפויה בתוך רצועת עזה עלולה להיות מאוד דינמית. אתה יודע איך אתה נכנס, אתה לא יודע איך אתה מתקדם ובוודאי יוצא ומסיים. אני אומר בהקשר הזה באמירה אחת קצרה, אני חושב שחשוב מאוד, אפרופו שיחתנו הקודמת, אבל נשאר בהקשרים בתוך גבולות המגרש, להגדיר מהו קו הסיום הרצוי מבחינתנו. ואיך אתה מגדיר אותו? תגדיר אותו. אני אומר הרע במיעוטו. עד כה דרך אגב אני מסכים לכל מילה, כן? עכשיו איך אתה מגדיר את נקודת הסיום? ניטרול ככל הניתן, אתה לא יכול להגיע עד אחרון החמאסניקים שמחזיק קלצ'ניקוב, זה לא יקרה. רק בנתונים, בסדר? בוא נשתדל להיות עם נתונים. כן. החמאס כולל את סדר גודל של 30,000 חמושים במדים. 30,000. אתה לא תהרוג את החמאסניק האחרון בדרום רפיח, זה ברור לך. אבל אתה כן... לא ברור לי. אתה לא תהרוג 30... קדימה. אין בעיה. אתה לא תגיע לכל ה-30,000. תראה, בעבר היו רעיונות שהם טובים רק על הנייר, אני חושב שאנחנו צריכים לשאוף אליהם, כמובן עכשיו צבאית, לפרז את רצועת עזה מנשק. זה למעשה המהות של המשימה הצבאית, פירוז.
אני חושב שגם הממשלה וראשי מערכת הביטחון לא מגדירים את פירוז כמטרה, מגדירים השמדת היכולות הצבאיות שמהוות איום על ישראל. אוקיי? שמהוות איום על ישראל, אני מחדד מה שאמר ראש הממשלה, איום על ישראל. זאת הגדרת המטרה כרגע? נדמה לי שכך אני מבין, כיוון שמה שאתמול שמענו מהטריומווירט, מהשלישייה עכשיו הפותחת, הביטחונית, בקואליציה, בממשלת האחדות, זה למחות או למחוק את חמאס מעל האדמה וכו'. אז אני חושב שגם אמירות כאלו צריכות להיות כמובן מתורגמות לצעדים קונקרטיים. לא, אבל זה שר הביטחון, בואו רק נזכור, זה שר הביטחון של מדינת ישראל, הוא אומר את הדברים בצורה הכי ברורה. בוודאי, שר הביטחון ראש הממשלה. לכן אני אומר, לא צריך למהר להגיד, הם לא יעשו את זה, כרגע זה מה שהם אומרים. לא אמרתי, לא אמרתי, מה שאני מתכוון לומר הוא שצריך לסרטט את התוכן עבור הצבא, ואני מקווה מאוד שעושים את זה בצורה כמה שהיא יותר מדויקת או ברורה, מה המשמעות מחיקת חמאס מעל האדמה. דיברנו על כך קודם, מהי החמאס וכו'. זה דבר אחד. הדבר השני הוא, אנחנו צריכים להיות כמובן ערוכים למערכה ארוכה, מהסיבה הפשוטה, מעבר לעובדה שאתה מכניס X, לא ניכנס אליהם מספרים, אבל X צבא לתוך מרחב כזה, צפוף מאוד, מעורבב באוכלוסייה צפופה, עוינת אמרנו, אתה צריך בסופו של דבר לדאוג שכל הנהגת החמאס, כל הנהגת החמאס שנמצאת כרגע בבייסמנט של עזה, בעזה תחתית למעשה, כן. לא רק שלא תראה אור יום כמובן, אבל כשהיא תצא החוצה, כל אחד יופרד ראשו מכתפיו, אוקיי? בצורה כזו או אחרת. גם הם יודעים שזו המטרה. שיחוסלו, עזוב, אנחנו לא מפרידים ראשים, בהקשר של השבוע, קצת מסוכן להתבטא ככה. לחסל אותם, תכלס. אתה צודק, אני מתקן. ולכן אני אומר שאנחנו גם בהקשר הזה נהיה חייבים להיות יצירתיים. כן. כיוון שגם הם לא מחכים לנו בסלון. הם מחכים לנו עם המלח, ברור לנו לחלוטין. זאת אומרת, מי שלא היום, אז עוד שנה. מי שלא עוד שנה, עוד שנתיים. זאת אומרת, בערבית אנחנו מכירים את המשפט שאומר, כל כלב יבוא יומו, וזה בדיוק העניין. עכשיו, כשאני מדבר על הנהגת חמאס, זה לא 100 איש. יש סדר גודל של מאות רבות, כרגע אני לא נרד לפרטים, זה לא כרגע מעשי, אבל יש מאות רבות של אליטת חמאס, הצבאית, הפוליטית, הכלכלית, הטרוריסטית, שכולה מעניקה את המעטפת לארגון הזה, ודינה מוות, זה ברור לנו. כן. אני חושב שבהקשר הזה אנחנו נצטרך ללכת מהכבד אל הקל. זה דבר אחד. הדבר השני, אתה צריך להתמודד צבאית עם כל משגרי הרקטות, כולל אלה שמדופנים למטה 50 מטר מתחת לבית חולים שיפא. מתישהו אתה צריך לפגוש אותם בדרכים כאלה ואחרות. עכשיו, מעבר לכך. רק אנחנו חייבים, איך אומרים, ללכת לישורת המסיימת, אז בואו תן לנו את האמירה המסיימת של הדברים. אז אני חושב שפעילות צה"ל בתוך רצועת עזה, נתנו פחות או יותר את הקווים הכלליים. אני חושב שאנחנו צריכים להיות מאוד ערים, כולל בדרכים שעד כה לא ננקטו, להתחממות של גזרות נוספות. ברור לחלוטין כמובן זירה הצפונית, יהודה ושומרון ערביי ישראל ובתי הכלא בישראל. אני חושב שישראל חייבת להתמודד בדרכים נוספות עם סיפור החטופים. זו הסוגיה בה"א הידיעה שנוגעת להתמודדות שאיננה רק צבאית. אני חושב שאם אנחנו מבינים שיחיא סינואר התחייב לחברים שלו בכלא, אני אשחרר אתכם, וזו המטרה של הפעילות הזו, לצורך העניין, אחת המטרות, בוודאי מרכזית, אנחנו חייבים להשתמש בארסנל הזה ככלי, בשום שכל כמובן, לקחת בחשבון את כל הקווים האדומים והמגבלות שיש לנו וכולי, אבל למשל, אני אתרגם את הסיסמאות שאמרתי לצעדים מעשיים, אני חושב שאנחנו יכולים להכניס את כל האסירי החמאס בבתי הכלא לסד כזה של לחצים, וסתם למשל, לזרוק את כולם לצינוק, ולדאוג שיחיא סינואר ידע את זה. יפה. ולאיים, פשוט לאיים. על כל שערה בוודאי, אני חושב שישראל בהקשר הזה, לעמוד בכללים, אנחנו מדינה מערבית, יש צלב אדום וכולי, אבל אנחנו לדעתי חייבים לשמוט את השטיח מתחת לקרקע, לנסות לפחות
דרך הפריזמה הזו של האסירים הביטחוניים, כי הם האחים שלו, ואותם הוא רוצה לשחרר, ואני חושב ששם אנחנו חייבים להיות, לא בשיטת הפיתות, שלא נתבלבל בעניין. כן, כן, אני מבין. צינוק, אתה אומר, ללחוץ אותם, למשל, מה שמותר לעשות בכלא. ודאי, צינוק את בניו, בסדר? כל משפחת הצינוק, יש הרבה דרכים כדי להפעיל לחץ מאוד מאוד משמעותי על המגזר הזה. אני חושב שזה יכול לעבוד שעות נוספות, לפחות בכל מה שנוגע לשיקולים של החמאס, מה עושים איתם. סגן אלוף במילואים, אלון אביתר, אנחנו מאוד מודים לך על הרעיון הזה, תודה רבה. תודה.